שבוי שכל פעם דורש ממני את ה... אוקיי, אוקיי. אז עכשיו אנחנו מגיעים לענף ג' בדיברות, שהוא הענף המהפכני בהלכה. עד עכשיו כשאמרנו שיש כוח הוראה, אז אני אמרתי שכוח ההוראה הוא בעצם תוצאה של דיון במה שמקביל למערכת לא מפוקחת. זאת אומרת שאין לו, זו החלטה שהיא נובעת מהמון המון דברים, והיא הלכה, החלטה שבאמת קשורה לחוסר החלטה, זאת אומרת היא קשורה להתלבטות. קודם כל צריכה להיות התלבטות, ותוך כדי התלבטות יש החלטה, וראינו בבבא בתרא קופלמד ובמסכת נידה שהם סוגיות מפתח למה שרב מוישה טען, שההחלטה נושאת בקרבה חוסר החלטה. זאת אומרת רבא אומר לרב פאפה ורב הונא ברד רב יהושע, אני החלטתי אבל ההחלטה שלי כמובן לא בהכרח אמת ולא סופית, ובכל אופן אפשר להורות, וההוראה היא בעצם הכרעה בין, איך כתב הרמב״ם, בין דבר שהוא אבסורדי יותר לדבר שהוא אבסורדי פחות, עדיין מכדי אבסורדי לא יצאנו. וזה לא שההוראה הייתה חלקה, וזה דבר מאוד מאוד חשוב בתיאוריה הזאת, שכאשר רבא, שהוא גדול חכמי הגמרא, אומר איזשהו דבר, זה לא חלק. זאת אומרת, זה לא כמו פונקרה שאומר שיש לו איזו השראה מלמעלה, הוא יכול לפתור בעיה בצורה חלקה ומסניעת רצון, או שהוא לא יכול לפתור אותה בכלל, אלא אני יכול להכריע, וההכרעה חורקת, וזה בסדר שההכרעה חורקת, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. ולכן החיפוש של לוגיקה כלשהי, פוזיטיביסטית בוודאי שלא, אבל אפילו לא פוזיטיביסטית, בתוך הלכה הוא שגוי, מכיוון שכשאני טוען טענה לוגית, אז אני אומר בסדר, לפי הכללים שקבעתי, וזאת ההתחלה של ענף ג' פה, לכן אני מדגיש את זה מחדש, לפי ההנחות שהיו לי ולפי הכללים שיש בידי, ההחלטה שלי היא החלטה נכונה. ואז אני שקט, אני נח. זה לא נכון. זאת אומרת, הרעיון הוא שאין מנוחת הנפש כאן, יש כאן תמיד המטוטלת שהיא בין האבסורד של צד אחד לאבסורד של צד שני, ויש הכרעה כצד שהוא אבסורדי פחות, כמו שכותב הרמב"ם, אבל הוא עדיין אבסורדי במידה מסוימת. אז לכן אין איתו מנוחת הנפש. למשל, לפי הרמב״ם, כאשר הוא מדבר על הנקודה של חידוש העולם, ואומר שהשאלה אם העולם מחודש או לא, אתה צריך לבחור בין מה שאבסורדי פחות לאבסורדי יותר, זה מאוד מעניין שיש דורות של אנשים שהרעיון של חידוש העולם לא מעלה אצלם שום בעיה. הם שקטים עם הרעיון הזה ואין להם שום בעיה עם זה. הרמב״ם אומר, אתה צריך להבין, יש בעיות בזה ויש בעיות בזה, ואתה צריך לבחור את הדבר שהוא פחות בעייתי. אז עכשיו, כשיוסי מדבר על אופטימיזציה, אני חושב שבהחלט אפשר לדבר על אופטימיזציה גם של ספקות באמונה. מה עוזר לי כדי לחיות, כדי לתפקד? זה בהחלט יכול להיות. אבל כפי שאני הבנתי את יוסי באופטימיזציה, כשאני עושה אופטימיזציה אני מגיע למצב של מנוחה. נכון יוסי? מצב יציב, מצב של מנוחה. אין לי יותר התלבטויות. יש לי התלבטויות מפני שיש, לעתים קרובות, יש כמה מצבים כאלה. יש לך כמה מצבי מנוחה. אז אתה יכול לקפץ ביניהם אם אתה רוצה, אבל קשה לקרוא לזה מנוחה. הבעיה היא שיש כמה מצבים. אבל כל מצב שאני אכנס אליו, אפילו במקרה שהוא מצב של מנוחה, אז הוא מנוחה. כן, שאלה רק עד כמה אתה יכול להישאר שם. יש את התהליך הזה של אנילינג, שאתה מקפץ מתוך המצבים האלה בסופו של דבר. אתה לא נשאר שם לנצח. והעובדה שיש עוד ועוד, קשה לקרוא לזה מנוחה. זה מנוחה זמנית. זה מנוחה זמנית. זה אופטימום לוקלי. אבל לא יותר מזה. בסדר. אז
ייתכן, אני מקבל את מה שאתה אומר, אפילו בתחום הזה של ההחלטה האנושית, לא רק של מערכות, אבל זה לא שאני חי כל הזמן בתוך הספק הזה, ואני אומר, אני החלטתי איזשהו דבר, אבל ההחלטה הזאת יש איתה בעיות, והיא לא נחה. יש בה בעיות שאני מכיר בהן, אני יודע, כמו שכתב הרמב״ם, בין האבסורדי יותר לאבסורדי פחות, יש בעיות עם ה... אז האדם לוקח דבר שהוא כל כך חשוב כמו חידוש העולם, הוא יכול לחיות איתו, ועד רבה, זה היתרון הגדול שיש לו בעיה עם זה, שחידוש העולם יש בו סתירות. וזה חלק מן התהליך של הבנייה של ההתקרבות אל הקדוש ברוך הוא. זה כאילו הוא אומר שאפילו בדברים מאוד בסיסיים, הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו את המותרות האלה להיות בטוחים באופן שכלי בוודאות. אז לכן כשהרמב״ם כותב על עיקרי האמונה, אז האמונה היא לא דבר שלב, היא לא דבר שאני נח ואומר אני יודע שהקדוש ברוך הוא הבורא. אבל על כל פנים, לא חשוב כרגע. בפיזיקה אנחנו מבחינים בין כמה מצבי שיווי משקל. כן, אז יש שם משקל יציב, כשהכדור נמצא בתוך העמק, אז גם אם אתה מזיז אותו, הוא חוזר לאותו מקום. נכון. שיווי משקל רופף, כשהוא נמצא על ראש הגבעה, כל רוח קטנה תפיל אותו ותוציא אותו משיווי משקל. ויש גם אמצע גם שיווי משקל עדיף. להזיז אותו, אז הוא בסדר, יזוז למקום החדש. זה בעיה קצת להכניס את הדברים האלה לאמונה. זאת אומרת, ברגע שזה לא... זאת אומרת, אנחנו בשיווי משקל רופף גם במוצאים של אמונה. בהקשר הזה יותר אולי מעניין להביא את סוג השיווי משקל שתמיד היה מביא לנו פרופסור אלישע הס, שזה השיווי משקל הדינמי, שבו השיווי משקל הוא רק תוצאה של כאילו שיווי משקל, כשבעצם יש כאן המון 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 התרחשויות. יש השקעה מתמדת. הוא טען שצריכה להיות השקעה מתמדת. שכל הזמן יש התרחשות שרק נראית בתוצאה הסופית הרגעית שלה כמנוחה במקום אחד, אבל זה לא מנוחה. יש שיווי משקל, אקוויליבריום, מה שאני דיברתי עליו, ויש סטדי סטייט. סטדי סטייט, זאת אומרת, יש זרמים ימינה ושמאלה כל הזמן, או למעלה למטה, ואתה מצליח להישאר כל הזמן באותו מקום, שזה מה שדיבר, מה שהבאת כרגע. אני חושב שזה שני דברים. אז אני חושב שמה שהרמב״ם מדבר עליו לגבי חידוש העולם, זה הדבר הזה של steady state. אתה צריך להשקיע. הוא נותן לך את הכלים להשקיע כדי לשמר את הדבר. אבל אין שום, הרמב״ם בהחלט יכול להגיד לך שהתפיסה, מה זה חידוש העולם, היא תפיסה שיכולה להתעצב במשך דורות, במשך אלפי שנים. אולי אפשר להבין אחרת את חידוש העולם. כדי, אז אני לא יודע, קשה לי להאמין, אבל טוב, זה לגבי האמונה, אבל רבי משה מכניס את זה לדברים שהם הרבה יותר יומיומיים, וזה הפסק דין. זאת אומרת, כשרב הפסק דין, הוא ידע שיכול להיות להפך, וזה לא שיווי משקל יציב בכלל. זה לא שהוא אמר שהתלמידים שלו ישאלו שאלה והוא יענה והדבר יחזור, אלא אם ישאלו שאלה והדבר ייפרך. אז לכן אין עדיפות להנחה הזאת על פני ההנחה הזאת, כך הוא אמר, אל תקראו אותו ואל תפסקו כמוהו. אם היה יותר צדדים שהוא היה מצליח למצוא תשובה, אז היו צריכים לפסוק כמו פסק הדין שלו. אבל בהחלט לא, זה יכול להיפרך ויכול, אז את צריך לתחזק אותו. אז אומר רבה, אני צריך לתחזק את פסק הדין שלי. אז אם אני חי, אני יכול לתחזק אותו. אם אני לא חי, אז יש בעיה. אז בהחלט יכול להיות שיש כל מיני דברים בפסקי דין שבהלכות שהם נשארו רק מפני שאלה שדנו בהם כבר עברו מן העולם, ודורות אחרים אולי לא התמודדו עם זה. ואז זה נכנס, אבל לא חשוב, אני לא רוצה להיכנס כרגע, אני רוצה לדבר לראות את מה שמשה כותב, כי זמננו מוגבל. עכשיו, זה באמת החלק המהפכני, והייתי אומר אפילו אולי במידה מסוימת המחתרתי,
של של מה שרב משה פיינשטיין כותב. והנה למה שבארתי שהתורה נתנה כוח בהוראה. אתם זוכרים כוח בהוראתו של רבי יוחנן, שנעשה היתר לשואל, שהוא רב רבה בר חנה, למשל, אף שיודע שיש חולקים ואוסרים, שבלא ההוראה היה צריך לאסור מדין ספיקה לחומרה, וגם מדין ודאי איסור, כשהרבים חולקים ואוסרים. ודין ההוראה שהיה על כל פנים לחכם, אף שהוא יחיד קודם שנמנו וגמרו כדי לאל, אחרי שנמנו וגמרו, אז הוא לא יכול להורות, כי הסנהדרין נגדו, אבל קודם שנמנו וגמרו, הוא יכול להורות, עשה דין היתר, שיש לו לחוש, שאין לו לחוש שוב לדין האיסור מספק, ואף לא לדין הוודאי איסור. אז אומר רבי משה, עכשיו דבר מדהים, הדבר הראשון הוא פשוט, הוא מתקבל על דעתנו, אנחנו נראה את זה תכף, מכיוון שאנחנו אוהבים הגבלות. כשאומרים לנו, תשמע, רבי ישעיהו דיבר על ספר, על השולחן ערוך, וכשאני רואה שמירת שבת כהלכתה, ואז אני אגיד את ההגבלה שכתובה פה, אז בסדר, אפשר, זה נוח לנו לקבל אותה, אבל המשמעות שלה בעיניו של רבי משה פיינשטיין היא מדהימה. הוא אומר דבר כזה, כך למדן ששואל שאלה, אדם שהוא תלמיד חכמים ששואל שאלה, או שקיבל הוראה בלי לשאול, כך את רב רב בר חנה, שרבי יוחנן אמר לו שחלב הדיאטרה מותר. עכשיו, מי שמכיר טיפה את העולם של הגמרא, ואת העולם, אני לא יודע אם אפשר לומר את העולם של התורה כולה, תורה שבעל פה, אבל ודאי הגמרא, אין לך החלטה בודדת. זאת אומרת, אם אתה אומר שחלב דיאטרה מותר, אז אתה מחליט החלטה לגבי חלב. עכשיו, החלטה לגבי חלב יש לה משמעויות. יש אולי חלבים אחרים שיכולה להתעורר שאלה לגביהם. ויכול להיות שיהיה לזה משמעויות אחרות בעניינים אחרים לגמרי. אתם הרי יודעים שהגמרא וגם רבותינו הראשונים וגם האחרונים מביאים ראיות מעניינים שונים לחלוטין, והם מראים שיש קשר ואיזושהי זיקה מהותית פנימית בין דברים שהלכה למעשה הם שונים. אז באותו רגע שרבי יוחנן התיר דיאטרה, אז אתה יכול לומר, וקיבלו, ורב רב בר חנה קיבל את ההוראה שלו, הייתה צריכה להיווצר כעין אסכולה. האסכולה שאומרת, יש לנו הנחה שהדיאטרה מותר, ועכשיו מה אנחנו יכולים ללמוד מזה? לגבי המון דברים אחרים. לגבי, כמו שאמרתי, מהו חלב, או למשל, איך אנחנו מתייחסים למצבי ביניים בהלכה. למה אני אומר דוגמה שהיא מצוצה מן האצבע. בוא נניח שהדיאטרה הוא קצת חלב. זאת אומרת, חלב זה תותב קרום ונקלף. זה דבר שהוא רקמה עצמאית, והוא נראה כקרום, ואפשר לקלף אותו. אז אתם יודעים שהגדרות כאלה, יש להם מנעד. יותר תותב, פחות תותב, יותר קרום, פחות קרום. זאת אומרת, יותר קרום זה הכוונה שאם אני אמשוך אותו, הוא יעלה ביחד. יותר נקלף, פחות נקלף. אז אולי מדיאטרה אני יכול ללמוד משהו, איך מתייחסים למנעדים בהלכה. אז בוא נניח שבאמת דיאטרה הוא במנעד של תותב קרום ונקלף, הוא מאוד קרוב להגדרה של חלב. הוא נפרד, אבל לא לגמרי. אז אני יכול להגיד, וואי, יש לי פה דוגמה. אם זה לא לגמרי אסור, אז זה מותר. יש איזו משמעות מאוד חשובה בהלכה. אז אני יכול להביא דוגמה. אומר רמוי, שאז אולי מההוראה הזאת נוצרת אסכולה, והאסכולה הזאת יש לה מסקנות. אני הבאתי דברים מצוצים מן האצבע, אני רק נתתי דוגמאות כדי להסביר את העניין. אומר רב מוישה, מסתבר שכוח זה עיקר רק לדבר שהורה ממש, ולא למה שיש להיות לפי הוראתו, מפני שאם לא כן, יהיה איזה קושייה וסתירה מדין אחר, אם אך אינו בכלל ההוראה ממש. זאת אומרת, אי אפשר לבנות מדברי רבי יוחנן אסכולה. אפשר לקבל את ההוראה שלו לגבי דיאטרה, ואי אפשר להסיק ממנה מסקנות.
אתה לא יכול לומר שמאחר שהתיר דיאטרה, אז יש לי כל מיני מסקנות שנובעות מזה. מדוע? כי הדבר הזה התקבל כהוראה, לא כאמת, לא כאיזשהו דבר הגיוני שאני יכול לבנות עליו, אלא זה התקבל כהוראה. עכשיו, ההוראה הזאת, עכשיו אני מסביר את ההסבר שלי למה שאומר רב מוישה. ההוראה הזאת הייתה באה בהתלבטות, והמסקנה הייתה שהדיאטרה מותר. עכשיו זה בידו של המחליט בלבד להחליט עד כמה הדברים שהם קרובים לדיאטרה, הרעיונות הקרובים שאמרנו שהם מציירים אותם בקלאסטר, לא בקבוצה. זאת אומרת, הם קרובים לרעיון שאם דיאטרה מותרת גם דבר אחר מותר או דבר אחר אסור, אלה משנים את המאזן שבין האבסורד היותר גדול והאבסורד הפחות גדול. אז המחליט יכול להחליט, אבל מי שקיבל את ההוראה והוא לא מזדהה עם ההוראה, הוא לא מורה הוראה מתוך עצמו ויכולותיו באופן הזה, לא יכול להסיק מסקנה שהדברים הקרובים הם גם כן נכונים. מדוע? כי הוא לא חי את הספק. הוא לא חי, הספק שיש לו זה הספק שאלה התירו ואלה אסרו. אבל הוא לא חי את החוויה של המתיר או את החוויה של האוסר. ולכן הוא לא יכול להסיק מההוראה מסקנות. עכשיו רב מוישה יגיד, אבל אם ההוראה תהיה הלכה יציבה, הלכה לוגית, הלכה שהיא אפילו לוגיקה לא פוזיטיביסטית, אבל יש לה מקום יציב וברור, אני יכול להסיק ממנה מסקנות. למה לא? זאת אומרת, אני לא מניח את האבסורד בתוך ההחלטה, את ההתלבטות בתוך ההחלטה, אני אומר שההחלטה היא יציבה, אני יכול בהחלט ללמוד עם הדברים אחרים. אז חוסר היציבות הפנימית של הלכה הלכתית בא לידי ביטוי בזה שאי אפשר ללמוד ממנה שום דבר. וזה העניין. אם אך אינו בכלל ההוראה ממש, דאם לא היה כוח להוראה, אלא שנימה שאמרה תורה לסמוך על הכחה. עכשיו הוא אומר, אם לא תגיד כך. אתה יכול לתת תורה אלטרנטיבית. ובאמת התורה האלטרנטיבית היא תורה מאוד מקובלת. והיא תורה שאפשר לומר שהיא תורתו של הרב עובדיה יוסף. בגדול, ממש בגדול, יש גם דברים אחרים, אבל בגדול זאת הייתה האומנות שלו. הוא אומר, כשיש מישהו שהורה, זה לא הוראה ממש, סליחה, אם לא היה כוח להוראה, אלא שנימה שזה, שמה שאמרה תורה לסמוך על החכם, הוא משום שאין לחוש שיתה. וזה מה שהרב עובדיה עושה. הוא לוקח את כללי האיסור והיתר, כללי ספק וספק ספיקה, ומשליך אותם אל עולם ההוראה. אבל אני רוצה להסביר מה היסוד של כללי ספקות וספק ספיקה, ביורה דעה, סביב סימן קופיוד, הסימנים שקודמים לסימן קופיוד ביורה דעה, כולל סימן קופיוד. מה הם הדברים, מה הרעיון שם? הרעיון שם שיש דבר אסור, יש תערובת של דבר אסור, או יש אפשרות שיש כאן דבר אסור, והדבר האסור הוא אסור בוודאי. עכשיו, השאלה היא, באיזה מידה אני צריך לחשוש שאני אוכל את הדבר האסור? מתי אני יכול להתעלם מן הדבר האסור? ומתי אסור לי להתעלם מן האפשרות שאני אוכל את הדבר האסור? זאת ההגדרה הברורה והפשוטה והיסודית ביותר לכל דיני ספקות בהלכה. עכשיו, מה הרעיון מה עושה הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, ומה מעלה רב מוישה השערה, וזאת ההשערה. ההשערה של הרב עובדיה יוסף היא לא מקורית שלו. הוא היה אומן עצום, הוא ממש היה מאסטר של השיטה, אבל
עצם הרעיון הוא רעיון אינטואיטיבי לגמרי, הוא רעיון פשוט. זה לא שיש כוח להוראה לעשות אותו מקובל ונכון, אלא מה שאמרה תורה לסמוך על החכם, משום שאין לחוש שיתאה. הבעיה היא בשומע, הנקודה היא בשומע. השומע שמע הוראה, והוא אומר, אני לא יודע אם ההוראה טעות או לא, אין לי מושג. אז אני יכול לסמוך עליו. מדוע אני יכול לסמוך עליו? כי מן הסתם הוא לא יתאה. וזה ממש רעיון של לקוח לגמרי מהלכות ספקות בשולחן ערוך. אני אומר, אני ניגש למקרר שלי, ואני תוהה אם יש בו דבר איסור, אני רואה שהוא לגמרי עמוס כל מיני דברים אחרי פורים, האם יש בזה דבר אסור? דבר אסור, אני אומר, לא צריך לחשוש. אני מניח, אני יכול בהחלט להניח, שאין בו דבר אסור. עכשיו, אותו דבר לגבי חכם, אני מניח שהוא לא טועה. שאף שוודאי עלול אדם אף יותר גדול לטעות, יש למזל מטרובה שלא טועה. כך אנחנו חיים בהלכות ספקות. אף על פי שברור שייתכן שאנחנו אוכלים איסור, אנחנו יכולים לסמוך על כל מיני כללים שאומרים שאני יכול לאכול, אותו דבר אני סומך על זה שחכם לא טועה. ואף כשפליגי חכמים, הרי איקה ספק, שוודאי אחד טועה בוודאי. כלומר, אם אני מתייחס לטעות ההלכתית כמו חתיכת איסור, אז כשיש מחלוקת, אז זה תערובת של איסור והיתר. וכן הוא הדין בפלוגתא דרבבתא. דאיקה ברמה חושן משפט, נראה את זה עוד רגע. בכל זאת, נימא דהוראת חכם, עושה שיהיה דינו לכולה אף שהוא ספק. מאחר דאיקה איזה דינים בספק, גם לכולה. אני אסביר את הרעיון. למרות שיש לך ספק שאתה אוכל איסור בהלכות שונות ביורה דעה, יש כל מיני כללים שאומרים שאתה יכול לסמוך על זה שאתה לא אוכל איסור. בזמנו אני הגדרתי את זה כאן במסגרת שלנו, שעל פי שיטת הרמב״ם, ואני טענתי שלא חולקים עליו, אלא יש שאומרים שהרעיון שאני אומר הוא דאורייתא, והרמב״ם סובר שהוא דרבנן. הרמב״ם כותב בפירוש, בתשובה, שהתורה אסרה רק ודאי איסור. ספק איסור התורה לא אסרה. עכשיו, זה בכלל מוביל לכיוון שהאיסור הוא קוגניטיבי. מכיוון שהספק הוא לא אובייקטיבי, הספק הוא אצלי במוח. אבל התורה אסרה עליי לאכול רק דבר שאצלי זה ודאי איסור. כך כותב הרמב״ם. כל דבר שהוא ספק איסור הוא לא אסור. זה דבר אחד. רק חכמים אמרו, החפיפניק הזה שאני מכיר אותו, ייכנס למסעדה טריפה, יסגור את העיניים חזק חזק ולא יסתכל על השלט ועל הדברים, ואז הוא יושב במקום ואז זה ספק, הוא לא יודע אם האוכל כשר או לא, ויזמין אוכל. אז כדי שהדבר הזה לא יקרה, חכמים אסרו את הספק. הדבר הזה, זה אומר הרמב״ם, הראשונים שחולקים עליו, בראשם הרשב"א, נראה לי שהם סוברים אותו דבר בדיוק, רק הם אומרים שהרעיון הזה הוא מן התורה. אבל ספק איסור ירד למקום אחר לגמרי. כלומר, ספק איסור זה לא כמו ספק רעל. ספק רעל זה אם אתה תאכל, יש לך שתי גלולות, אחת רעל ואחת לא רעל. אם אדם אוכל את הרעל, הוא מת. אבל ספק איסור, גם אם אדם אוכל את האיסור, הוא לא מת. הוא אכל ספק איסור. בסופו של דבר הוא אכל ספק איסור. ולכן יש מקרים שהחכם מורה הוראה, אז אפילו שזה ספק, אבל אפשר להקל. כלומר, אפשר לאכול ספק איסור בהוראת חכם. אם אני אמשיך את הרעיון שאמרתי, אני לא חפיפניק, שאלתי רב. אני לא יודע אם זה מותר או אסור, לא עשיתי מעשה של זלזול, אני שאלתי רב, והרב הודיע לי שזה מותר. עכשיו אני רוצה להראות לכם את השולחן ערוך. השולחן ערוך מדבר על טעות בדין, אבל יש פה עכשיו הערה הזאת.
סליחה, ולא יאמר האדם אפסוק כמו שארצה בדבר שיש בו מחלוקת, ואם עושה כן, הרי זה דין שקר. אלא אם כן הוא חכם גדול ויודע להכריע בראיות הרשות בידו. ואילו ברא אחי הוא, לא יוציא ממון מספק. וכל איך עדי כספיקא דדינא, אין מוציא ממון מיד המוחזק. כיוצא בזה, כשיש ספק, אם הוא ספק דאורייתא, צריך להחמיר. אז אומר רב מוישה, נכון, אבל אם זה בהוראת חכם, אף על פי שהוא לא חכם גדול ויודע להכריע בראיות, אז זה דיברנו, זה כוח הוראה. הדבר הזה הוא כוח הוראה שדיבר עליו רב מוישה. אבל הוא יודע שאחד התיר ואחד אסר, והוא לא חכם מספיק כדי להכריע בראיות, אז כאשר מדובר על איסור והיתר, אני יכול לשמוע להוראת המתיר. כי ספק איסור שמישהו התיר אותו הוא יותר קל. זו תיאוריה אלטרנטיבית לתיאוריית כוח ההוראה. תיאוריית כוח ההוראה אומרת שמה שחכם מורה, אז זה הוראה גמורה, וזה הרצון שהקדוש ברוך הוא אומר, כך צריך לפסוק. זה כשדיין פוסק דין, תוך התלבטות, זה כשחכם פוסק הלכה, בתוך התלבטות. הקדוש ברוך הוא רוצה שתחליט, והקדוש ברוך הוא מקבל את מה שתחליט. תיאוריה אחרת היא לא, זה הכל ספק, ואם חכם מורה דבר שאחרים חולקים עליו, אפשר להקל בספקות. זה אחד מכללי הספקות. כן, ספק איסור זה לא איסור ודאי, זה אחד מכללי הספקות. אני לא יודע אם דוד איתנו או לא, אני רואה את התמונה שלו, אבל זה לפי דעתי ההבדל היסודי שיש בין התוצאה של החלטה של לימוד מפוקח ולימוד לא מפוקח. אבל אני מדבר עכשיו באופן האנושי. ההחלטה של אדם שיודע שיש אבסורד בהחלטה שלו, אבל יש אבסורד יותר גדול לדעתו בהחלטה הפוכה, אבל יכול להיות שזה ישתנה הדבר הזה, אז הוא בוודאי צריך כוח, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר לו, החלטת לך על זה, זה הוראה שהקדוש ברוך הוא מורה לו. אפשר רק לוודא? רק רגע, אבל אם באמת אני אומר שחכם מקל, אז הוא פוסק לכולה לפי הלוגיקה שלו, והוא ברור לו שמקילים, ולאחרים ברור שאסור, אז אני יכול להקל, אז אני אומר אני יכול להקל כי זה ספק, ואני יכול להקל כי הורו בזה. אבל עדיין אני עוסק בעולם האחור של הספקות. אז א', okay. דוד מוסר שהוא מקשיב, אבל הוא פשוט לא יכול לענות כרגע. אני רציתי לוודא אם אני מבין נכון, או לומר במפורש כדי שתגיד שזה לא נכון, שהדמיון בין מה שעכשיו תיארת לבין לימוד לא מפוקח הוא, שאם זה היה לימוד מפוקח, אז באיזשהו מקום היה איזשהו סט של תשובות נכונות. נכון. ובזה שאני מפנים שבאיזשהו מקום, גם אחרי שאני אחפור עד לאיזשהו מין קרקע יסוד, בשום מקום אין איזושהי תשובה נכונה שמחכה לי, כי תמיד יש בעיה, ואז השאלה היא כלכלה של בעיות, כאילו איך אני מחליט, הנה אני בוחר את הסט הזה של הבעיות בתור, אלה הבעיות שלי, לעומת אלה הבעיות של, לא, של הפוסק השני. לא, וזה משתנה כל הזמן. וזה משתנה, כי מחר כשאני אפגוש את זה, לכן אי אפשר לפסוק כמוני אחרי שחס וחלילה, כי יכול להיות שאני הייתי מסכים איתכם מחר, יכול להיות שאני הייתי חושב אחרת אם הייתי לידכם, זה הסוג של הלא מפוקח שאתה מדבר עליו? כן, אבל יש יותר מזה. אתה צודק, אבל אין דוגמה. בספר של השיפוט, אז השאלה היא, כשאלה שבנו מערכות של שיפוט באמצעות מערכת לומדת, אז השאלה הייתה, מה נחשבת החלטה טובה? איך אני יכול לדעת שהמערכת החליטה החלטה טובה? והדבר שהם הגיעו אליו, שאתה צריך להחליט החלטה ששופט אנושי החליט. כלומר, נותנים לך את התיק, ואז השאלה אם ההחלטה של המערכת הייתה זהה להחלטה של השופט האנושי. עכשיו, לקחו את ההחלטות של השופטים האנושיים שלא נפלו בערעור. כן, ואמרו, אז אם המערכת תגיע להחלטה של השופט האנושי, היא טובה מספיק. אני לא יודע אם שופט אנושי הוא טוב, אבל אנחנו דנים עם שופט אנושי.
אם המערכת יודעת להחליט כמו שופט אנושי, היא טובה מספיק. ואז זה בדיוק... הם לא יכולים לקחת משהו קצת יותר רחב מזה? זאת אומרת, לקחת את שלושת ההחלטות, כאילו, האפשריות, גם אפשרויות שחולקות אחת עם השנייה, ולהגיד אם זה קולע לאחת מהן או משהו כזה, או שזה לא הגיע לרמה הזאת? לא הגיע לשם. אוקיי. לא. ואני חושב שבצדק, מכיוון שזו הייתה שאלה פרקטית, לא? זה לא שאלה שבאה לבחון את הפילוסופיה של המשפט מתחילתה. וזה בדיוק הרעיון של הדרך השנייה שרב משה מציע. וזה דרך שיש כלל, יש לך תשובה נכונה. אתה בונה בקלות אל תוך המערכת תשובה נכונה. עכשיו, במערכת של הפסיקה האנושית אין תשובה נכונה. וזה בדיוק הדבר. יש תשובה שהיא יותר נכונה בעיני הדיין שהחליט. אבל כמו שאמרתי, אין תקדימים בהלכה בגלל זה, מכיוון שהדיין שהחליט, יכול להיות שהוא יחליט אחרת אחר כך. ומה שכן נוצר אחר כך, איך זה מתגבש, מדוע זה לא חולות נודדים, זה רב מוישי יסביר אחר כך. אבל עוד לא הגענו לשם. קודם כל אנחנו מגיעים לחלק המחתרתי שלו. אחר כך נגיע איך אנחנו בונים מערכת. של פסיקה יציבה. אז הוא אומר, אם אתה תגיד, כמו הרב עובדיה, שזה ספק מותר, נניח הייתה שאלה אם מותר לעשות משהו בשבת או אסור, אז אתה אומר שזה ספק, וכשמישהו מתיר, אתה יכול לסמוך על ההיתר שלו עם כל מיני אמירות, למשל, כי זה נחוץ, מכיוון שכוח דהיתר עדיף, או כל מיני דברים, ואתה יכול לומר, היות ובכל מקרה זה ספק, אני יכול ללכת אחרי ההיתר, ואני לא חפיפניק, כי עבדנו על זה מאוד מאוד קשה, אז הוא אומר, יש פה דבר מאוד חשוב. והוא כאין תקנה מן התורה לאלמה, שאפשר לסמוך על מישהו שפוסק הלכה, שזה ספק, ואז גם אם אתה טועה, לא קרה כלום, כי התורה הרשתה לך לסמוך על זה, כמו באיסור, את החזיר אתה אכלת, אבל התורה אמרה לך שאתה יכול לאכול את החזיר, ואם לא כן, יהיו כאלה שיראו מלסמוך על שום חכם, ואולי יוודאו שיקח חולק עליו, ואף על פי שרבים חולקים עליו, מאחר שלא נמנו וגמרו עדיין, שלא נאסר החכם היחיד מלעשות כדעתו, הרי עדיין נחשב הדין בספק קצת, שחכם היחיד יכול לסבור שהם טועים אף שהם רבים. כלומר, מה יעשה ירא שמיים חרדי במיוחד? בצדק. יאמר, יש ספק, אני לא רוצה להיכנס לזה. זה כמו שאדם, יש גישה שמרנית מאוד בכלכלה, שאם יש סיכון ויש שאלה, אז אני לא נכנס לזה, אני לא רוצה להיכנס, אף על פי שיכול להיות שהכל יהיה בסדר והכל יתנהל כהוגן, אני לא רוצה להיכנס לספקות. איסור והיתר זה יותר חשוב מהשקעות, אז אדם אומר, אני לא רוצה להיכנס, דבר שהוא ספק. אז יש ספק אם אני אוכל חזיר או לא אוכל חזיר, אני לא רוצה לאכול חזיר אפילו כשזה היה, כשהתורה התירה אותו. ואותו דבר בכסף. יש אנשים שאומרים, אני לא רוצה לגוע בכסף שלא שלי, אף על פי שעל פי דין אני יכול להקל. וכדי אשכחת בכמה דברים שנפסק היחיד, כמו רבי יוסי, מפני שדור אחרון אמרו שהאמת הוא כיחיד, ואמרו שהלכה כרבי יוסי מחבריו. ומאלה שייך שגם בספק קטן זה, נתחדש בהוראה שהוא לכולה, כי יש כאן גם כמה דינים דאורייתא, שאף בספק קטן אמרה תורה בהם לכולה. זאת אומרת, יחיד אומר דבר נגד הרבים, ולא נמנו וגמרו. ניקח את הדוגמה שדיברנו עליה כבר, שרבי אליעזר אמר שמכשירי מילה דוחים את השבת, שאפשר לעשותה מערב שבת, דוחים את השבת. אז אנחנו אומרים שזה ספק, זה כמו ספק חזיר, ספק חילול שבת. רבי אליעזר הוא יחיד וכל השאר נגדו, אני יכול להקל כרבי אליעזר, כמו ספק אורלה בחוץ לארץ שהולכים אחרי המתיר, או כספק תומה ברשות הרבים, אף על פי
הרוב מכריע לטומאה, אנחנו פוסקים שזה טהור. שלכן שייך לומר שבהוראה אחרי שעבדו אל זה, נתחדש שגם בספק קטן כדעת יחיד לגבי רבים, כל זמן שלא נמנו וגמרו שעדיין נחשב לספק, נאמר שספקו לכולה. מאותה התקנה עצמה. אז זה הצד היציב של ההלכה. זאת התיאוריה היציבה של ההלכה. שיש אמת אחת, וכשיש מחלוקת יש ספק, ואני יכול, ובעצם כל שאלת הפסיקה, אם אתה לא פוסק פסק ודאי כמישהו, כמו שכתב הרימה פה, אלא אם הוא חכם גדול ויודע להכריע בראיות הרשות בידו, אם אני לא שמה, אז אני יכול להכריע בדיני הספקות. ואז אני אומר שיות ויש חכם שהורה להיתר, למרות שהרבה חכמים הורו לאיסור, אני מן הספק פוסק לכולה. הדבר הזה, הרעיון הזה, הוא רעיון יציב ורעיון נפוץ ורעיון די, רעיון די קלאסי. עכשיו השאלה היא, השאלה הגדולה אומרת מוישה, מה המסקנות שלו? אולי אם אפשר לשאול משהו? כן, בוודאי. כשמדברים פה, נחזור רגע אחד בבקשה לרימה, שהוא חכם גדול ויודע לפסוק על פי הראיות. כן. אז יוצא מזה, יש פה שני דברים. יש פה מצב כזה שבו המציאות היא ספק. יש דבר אחר שבו ההוראה לגביו היא ספק, כמו הדיאטרה. ויש דבר שלישי שהוא ספק, זה לגבי הראיות. האם הראיות מוכיחות כן או לא? לא, אנחנו מדברים כרגע לא על ספק במציאות בכלל. כן, אז אני אומר, עכשיו, מה יוצא? יוצא לנו שיש לנו ספק לגבי הראיות. אנחנו רואים, ראיות ההלכתיות, לא מדבר על זה. כן. שגם לגבי הראיות ההלכתיות, מה נהיה עם ארלן? שהראיות האלה הן ראיות גמורות וחלוטות. הרי יכול להיות שיבוא איזה חכם אחד, בדור אחרון, הסיפור הזה של משה רבינו ורבי עקיבא, שיבוא חכם באיזה דור אחרון, ויגיד דברים שאוזן לא שמעת. נו. ולכן מה שאני רוצה לשאול, תראה. אז כן, נו. מה שאני רוצה לומר זה שאי אפשר להימלט לכל אורך הדרך, גם במציאות וגם בראיות, וגם בסברות, אי אפשר להימלט מזה שכל הוראה, יש בה אלמנט של ספק. אני לא רואה איך נמלטים מזה. רגע, אבל יש שני סוגי, יש, אוקיי, אז אני אחזור על התיאוריה. זה לא שבהוראה יש שאל של ספק, לא זאת הנקודה. הנקודה היא, אני מדבר כרגע על ההחלטה, יש פה שתי פאזות שונות לגמרי. המחליט וזה שמקבל את ההחלטה, והשומע. הדיין ובעלי הדין, הדיין ובתי דין אחרים ששומעים את ההחלטה הזאת. אתה זוכר שבעלי הדין נסעו לחופש לצפת, ובית הדין בצפת צריך לבצע את הדין שפסקו בירושלים. כן. אז יש הדיין ויש השומעים. זה הדבר. הדיין בשיטה א', בשיטה הלא מפוקחת, הדיין אין לו החלטה גמורה, אף פעם, החלטה לוגית חתוכה, אבל יכול להיות שיש לו, אבל זה נדיר. בדרך כלל לא ממנים לסנדרין מי שלא יודע לתאר את השרץ מן התורה, זאת אומרת הוא מספיק אינטליגנטי כדי להבין שמה, שכל שאלה שתשאל יכול להיות... נצדדים. יש שני צדדים. אז הוא יודע, אז קודם כל מה הוא צריך לתרוח ולהבין את שני הצדדים? אם הוא אומר אין לי כוח, אני הבנתי צד אחד ואין לי כוח להבין את הצד השני, אז הוא לא שווה כלום. אלא הוא צריך להבין את שני הצדדים, ואז להחליט, ואז ההחלטה היא קשה, כי כל צד יש לו תהיות. כן? אם הייתי הולך בשיטה דומה למה שיוסי אמר של אופטימיזציה, אז הייתי אומר דומה לזה. הייתי אומר, ייצרתי פה כל מיני החלטות, אני רואה החלטה, אני רואה את הבעיה, אני זורק אותה לפח.
עד שבסוף אני נשאר עם החלטה בלי בעיות. לא נכון. מה שיקרה זה שאני אשאר בלי שום החלטה. ולכן, ממה אני אשאר עם ספק. אבל מה עושה דיין אמיתי, לפי התיאוריה הראשונה של רב מוישה? לוקח את ההחלטה שהיא עם הכי פחות בעיות בעיניו. ואז הוא מחליט. והוא ישן בלילה, אולי כן, אולי לא. האם הוא חי בסיוט הזה שהתלמידים שלו יהפכו לו את ההחלטה? אז רבה לקח את זה בחשבון שהתלמידים שלו יהפכו את ההחלטה, אולי זה דווקא שימח אותו. לא יודע אם מנע ממנו לישון בלילה. אבל הוא חי עם ההכרה הזאת שזה יכול להיות. זה המחליט. עכשיו המחליט יכול להורות, התורה חייבה אותו להורות. בהוראה הספק לא עובר בכלל. יש פילטר כזה. מה עובר בהוראה? ההוראה. זאת אומרת, מי ששומע את ההוראה, איך הוא סומך עליה? בוודאי. בוודאי. אפילו שהוא סובר שהיא לא הגיונית, אם היו שואלים אותי, הייתי אומר להפך, אבל אני לא חכם גדול, כמו שאומר רבא בר בר חנה, הוא כן חכם גדול, הוא חכם גדול, והוא סמוך, והוא מגדולי חכמי ישראל, אבל הוא אומר, בעניין הזה אני לא מבין מספיק כדי להכריע, ולכן אני מקבל את הוראת רבי יוחנן כמו שהיא, ללא שום ספק. אז רבי יוחנן אכל דייטרה, מה אני עושה? גם. גם. בית הדין בצפת, שמקבל את הפסק דין של ירושלים, אז אומר, כנראה שדייני ירושלים הושפעו מהחמסין שהיה בירושלים, ונגע להם במוח. אבל אין לו שום ברירה מה הוא צריך לומר, אם זה לא טעות בדבר משנה, לקיים באופן ודאי את הפסק. זה תורה אחת. כלומר, תורה אחת שהספק הופך לוודאי. ואז אומר מוישה פיינשטיין בבירור, והוא יסביר את זה יותר טוב אחר כך, אבל זה כבר ברור לנו, שאי אפשר להסיק מזה מסקנות לוגיות. כי התשתית היא לא לוגית. אז אתה לא יכול ללמוד מרבי יוחנן תורה לגבי כל מיני דברים אחרים, יכולים אסכולת הדיאטרה. רבא בר בר חנה לא יכול לפתוח אסכולה של דיאטרה, מדוע? כי הרעיון שדיאטרה מותר לא ברור לו, ומדוע הוא נוהג איתה באופן ודאי? תורה? זהו, זאת תורה אחת, זה רעיון אחד. הרעיון הזה אומר שיש שתי שכבות של האוכלוסייה, המורים ומקבלי ההוראה, המורים הם אלה שחיים עם הספק ומחליטים, ומקבלי ההוראה זה משהו אחר. אז אנחנו אמרנו, יש האוסילטור שמחליט, ויש אלה שמסתנחרנים איתו. כן, מוחא הכפיים הראשון, ואלה שמסתנחרנים איתו. אז הוא לא מנהיג, הוא כן מנהיג במובן הזה שמחליטים ללכת אחריו ולשאול אותו, אבל הוא לא מכריח אף אחד. הרעיון השני הוא הרעיון המקובל, וזה מה שרמי שכותב, זה בהחלט מקובל, זה אחרת לגמרי. כל דיין שפוסק, פוסק בוודאות גבורה. אז רבי יוסי, או אתם זוכרים רבי אילאי בראשית הגז, רבי אילאי היה ברור לו שראשית הגז לא נוהג בחוץ לארץ, ולחכמים, חכמי המשנה כולם, פה אחד, היה ברור שראשית הגז נוהג בחוץ לארץ. עכשיו, איך אפשר לפסוק כרבי אילאי? רבי אילאי, מי שרואה את רבי אילאי, אומר שנכון שרבי אילאי הוא יחיד, אבל זה יוצר ספק בהלכה, וכשיש ספק בכללי הספקות ההלכתיים, אני יכול לפסוק אחרי מורה מסוים. אני יכול לפסוק כרבי אילאי. וזהו, אז אני פוסק כרבי אילאי מספק. ואני אומר, אני מסויג. זה לא כמו שאמרנו מקודם, שאני מקבל את ההוראה לחלוטין. אני מסויג, אבל אני מקבל את זה מספק, כי באמת יש אפשרות שהוא צודק. אז ברגע שיש אפשרות שהוא צודק, במקרים מסוימים אני יכול לפסוק כמור. זאת התיאוריה השנייה, וזאת התיאוריה המקובלת. כלומר, כדאי, כך מפרשים את זה, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו
בשעת הדחק, מה פירוש הדבר? שאפשר להקל, מותר להקל, רבי שמעון הוא מספיק חשוב, ואפשר להקל כמוהו בשעת הדחק. אבל אם אני עושה את זה מתוך ודאות שקיבלתי הוראה, לא. אני עושה את זה מחמת שאני יודע שזה ספק, ואז מה אני? אני השומע, מה אני? מניפולטור של ספקות. אני צריך להכיר את דיני הספקות, וצריך להחליט אם בספק הזה אני יכול לעשות כך או לא. זה בדיוק תורתו של הרב עובדיה יוסף. בסדר? עד כאן זה ברור? עכשיו, אומר רבי משה פיינשטיין, מה תהיה התוצאה מזה? זאת אומרת, התוצאה תהיה שאני אומר שאני יכול להקל כדעה מסוימת. ואם אני יכול להקל כדעה מסוימת, אז אני אומר, יכול להיות שהדעה הזאת נכונה. אז אם כך, לפי זה, היה ממילא דין הוראתו להשואל גם על הדברים שלא שאל. אם לפי הוראתו מוכרח להיות מצד איזה קושייה או סתירה גם עוד דין. ומאחר, זה המערכת המפוקחת. ומאחר שמה שעושים כהוראתו הוא משום שתולים מספק שחכם זה נתכוון לאמת, שממילא יש להשואל לעשות בדין האחר גם כן, כמו שיש להיות על פי הוראתו כדי שלא יהיה קושייה או סתירה. זאת אומרת, אם אני פוסק כרבי יוחנן בדיאטרה, ואני בונה מערכת לוגית של הדיאטרה, אז אם אני אוכל דיאטרה, אני כל חיי צריך לנהוג כאסכולת הדיאטרה. אז למשל, אם הרעיון שאומר שמותר לאכול דיאטרה, אומר שצריך לקום לסליחות בחודש אלול, אני צריך לקום לסליחות בחודש אלול, אם יש ביניהם קשר לוגי. כי זה לא הוראה, זה לא שיש כוח להוראה, אלא מה הדבר הזה? אני אומר, זה אולי אמת, ואם זה אולי אמת, אני יכול לסמוך עליה. אז ברגע שאני מקבל אותה, אני מקבל את כל הרכבת ההגיונית שהיא גוררת אחריה. ההבדל ברור? שאלה? מה? שאלה, אני שואל? כן, בוודאי. אתה כרגע מתמודד עם שאלות של איסור והיתר וכדומה. אני הסתרפתי לזה שישה שיעורים שניסו לשמוע מה עמדת ההלכה בטעות שהייתה באסותא לגבי העוברים. בתשובה של שישה מדידי שיעורים, שאני מאוד מעריך את הידע שלהם, אין להלכה תשובה איך לנהוג. איך דיין שאתה אומר לנו שעליו לנהוג ככה וככה, היה אמור לפתור בעיה כזאת, שאין לה פתרון, לפחות לפי מדידי השיעור שלי שמעתי. אז אתה שמעת דבר נכון מאוד, שהבעיה הזאת אין לה תקדים הלכתי. ואפילו אם היה לה תקדים הלכתי, התקדים הזה הוא לא מספיק מוצק כדי לקבל החלטה. אבל זה לא אומר שאין כלים איך להחליט. יש הרבה כלים טובים מאוד איך להחליט, אבל אם אדם רוצה להחליט כמו שהחליטו אחרים, אז הוא לא יכול. אז השאלה הגדולה היא, מה מידת האומץ שיש למורה הוראה להחליט. מורה הוראה זה אדם שהוא הגיע להוראה, שהוא ראוי להורות בעניין חדש, בעניין כזה, והוא סומך על ההוראה של עצמו. אז עם כל ההתלבטות, הוא אומר, זה הכיוון שצריך ללכת. ואז הוא לא צריך שום תקדים ושום דבר. זה בדיוק מה זה נכון בכל מקרה. הדבר הזה נכון בין לתיאוריה של כוח ההוראה לבין התיאוריה של הספק. המבדיל בין התיאוריות הוא מה קורה הלאה. אם באמת קיבלנו הוראה, אני לא יכול להסיק עם המסקנות הגיוניות. אף על פי שבהחלט יש,
אבל אני לא יכול להסיק מסקנות הגיוניות, כי אני לא יודע שההוראה נכונה. אני רק מקבל את ההוראה בתור הוראה. זה הכלל של, זה הכוח של ההוראה. לעומת זה, אם אני אומר שמספק זאת החלטה שהיא מספיק טובה, אני צריך להמשיך אותה מבחינה הגיונית. אבל כשאני שואל את עצמי, אז לכן אין פה תשובה לשאלה איך אני עונה על השאלה של העוברים. יש פה קצת תשובה. התשובה היא שאני לא צריך להתייחס להסמכתאות קודמות, אני לא צריך להתייחס לפסקים קודמים כי אין, ואם אני אנסה לדמות לזה דברים קודמים זה יהיה די הזוי, אז, אבל יש ראיות שהן קשורות להיגיון ההלכתי, והוא מהי אימהות בהלכה, ולזה צריך, לזה צריך מחשבה יותר מופשטת, וגם זה לא יהיה הכרחי מבחינה לוגית. אז אני שוב חוזר לתורה הראשונה, שההוראה היא שיש אבסורד לומר שהאימהות היא תורשתית, ויש אבסורד לומר שהאימהות היא בהיריון, אבל בין שני האבסורדים, מה פחות אבסורדי? ואז אני חושב שמה שפחות אבסורד, בעיניי למשל, הרבה פחות אבסורדי, וזה לומר שהאימהות תלויה בהיריון. וכך נוצרת הוראה, לפי מה שרב משה הסביר, שאני, או לפי איך שכתב הכלי יקר, לפי איך שכתב המהר"ל, ששני הדברים אפשריים, אין לי הכרח לוגי לאף אחד, אבל במשקל של שני הדברים, תוך כדי הבנת שני הצדדים, צד אחד נראה יותר נכון. טוב. אומר רב משה פיינשטיין, אז יש לי פה שתי תורות לגבי הוראה, איך נבחן אותם. המבחן שלהם הוא הסוגיה דה פסחים. אתם זוכרים שרבא בר בר חנה אמר לבן שלו, אתה אל תאכל. אם באמת הוראה היא מצד הספק שמה זה נכון ואני יכול לסמוך עליו, אז גם המסקנות נובעות מהוראה. ומאחר שגם המסקנות נובעות מהוראה, אז גם לבן מותר לאכול. כיוון שמצד סוגיית הפסחים מוכרחים לומר דיק הכוח בהוראה, שאף שאין דינו אמת ממש נעשה הדין כהוראתו, כך יוצא, שאם לא כן אף אם יש מקום לומר, מה שרב רב חנה שידע המחלוקת בחלב דייטרה, ושאין לו לשאול כלל כי הוא יודע מה שישיב לו רבי יוחנן ליתר, ומה שאסור לו זה מצד החולקים, וממילא כששאל היה מסתבר רק שהוא כלא שאל, שהוראת רבי יוחנן היא לא חידוש, רק כמו ששמע ממנו הדין בשעה שלומד, שאין לו כוח לעשות כרבי יוחנן שמתיר, אלא כהחולקים שאוסרים בדין ספק לחומרה. מכל מקום, כשהורה לו רבי יוחנן בלא שאלה, כשהוא אכל בפניו, הוא כהוראה. גם לו, שנתחדש לספקו לכולה, ויהיה ניחה לפי זה יותר מה שאמר, שראה איך שאכל, ולא שהורה לו. אבל לא יחיל ניחה החילוק בין ראה את רבי יוחנן לראה את רבא בר חנה. הרי עניין ההוראה היא כגם על פי קבלה מרבו, אף שאינו יודע תם וסברה ומקור לדין, ועיקר ההוראה הוא על פי קבלה מרבותינו. אוקיי, עכשיו אני רוצה להיכנס, זה עכשיו החלק השני. החלק הראשון, כלומר הדבר המחתרתי שרב משה פיינשטיין אומר, שקבלת הוראה היא בגלל כוח ההוראה, וכוח ההוראה למדנו למעלה שכוחו יפה רק לגבי האדם ששמע את ההוראה מהחכם, ושנית רק לגבי הדבר הזה בעצמו ולא לגבי מסקנות שמתחייבות ממנו. יש פה עוד קטע נפלא שאני אדלג על מה שכתוב פה, כי יש פה קבלה מפי השמועה. אבל אני רוצה לקרוא את הקטע הזה, ואז אנחנו נחזור מפי השמועה. לכן, כשדנים חכמים מתחילה איך להחליט הוראת הדין כשיש מחלוקת, אי אפשר להחליט הדין כי המנדה אמר שיש עליו קושיה וסתירה, אם לא שיתרץ דבריו. זאת אומרת, עכשיו אני רוצה להסביר איזשהו דבר. מה קורה אם בוויכוח בין בתוך בית הדין אחד מהדיינים נשאר בלי תשובה? עכשיו
יש פה שתי שאלות. האם הוא בעצמו יכול להחליט שהוא צודק? התשובה היא בוודאי. למרות שאין לו מילים לשכנע את חכמים שהוא צודק, אבל הוא בעצמו משוכנע שהוא צודק, ואולי הוא ימצא מילים להשיב להם אחר כך. זה לוקח זמן, זה תהליך. אבל הם לא יכולים לקבל את זה, כי הוא אומר, מכיוון שהם צריכים להבין שזה נכון. עכשיו אומר רב מוישה סיפור. הסיפור הוא על ביבמות דף תזין, ואנחנו אשאיר אתכם לעיין בזה ולחשוב עליו. מה זה אומר לגבי הוראה? זה דבר שהתחמקו ממנו הרבה. בימי רבי דוסה בן ארקינס הותרה צרת הבת לאחים. והיה הדבר קשה, התירו צרת הבת לאחים כדברי בית שמאי. כלומר, אם אדם נשוי לבת אחיו ולאישה נוספת, אז אמרו שהאישה הנוספת יכולה להתייבם כנגד דברי בית הלל. והיה הדבר קשה לחכמים, מפני שחכם גדול היה ועיניו קמו מלבוא לבית המדרש. הם היו צריכים להחרים אותו, כי הוא פוסק. שמעו שהוא אמר שצרת הבת מותרת לאחים, וזה לא יכול להיות. אז מי אלך ויודיעו? אמר להם רבי יהושע, אני אלך. ואחריו מי? רבי אלעזר בן עזריה. ואחריו מי? רבי עקיבא. הלכו ועמדו על פתח ביתו של רבי דוסה בן ארקינס. נכנסה שפחתו. אמרו לו, רבי, חכמי ישראל באים אליך. אמר להם, ייכנסו ונכנסו. תפסו לרבי יהושע ואמר לו על מיטה של זהב. אמר לו, רבי, אמור לתלמידך אחר וישב. יש פה עוד אחד מהתלמידים שלך, כך אומר לו רבי יהושע לרבי דוסה בן ארקינס, בכבוד הגדול, יש פה עוד תלמיד שלך, תגיד לו שישב. אמר לו, מי הוא? רבי אלעזר בן עזריה. ורבי דוסה בן ארקינס היה זקן, אמר, ויש לו בן לעזריה חברנו? קרא עליו המקרא הזה, נער הייתי וגם זקנתי, אם לא ראיתי צדיק נעזב וזרו מבקש לכם. תפסו ורשיבו על מיטה של זהב. אמר לו, רבי, אמור לתלמידך אחר וישב, יש פה עוד מישהו. אמר לו, מי הוא? עקיבא בן יוסף. אז אמר רב דוסה בן ארקינס, אתה הוא עקיבא, בן יוסף ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו, שב בני שב, כמותך ירבו מישראל. התחילו מסבבים אותו בהלכות עד שהגיעו לצרת הבת. אמרו לו, צרת הבת מה? הוא אמר להם, מחלוקת בית שמאי ובית הלל. הלכה כדברי מי? אמר להם, הלכה כבית הלל. אמרו לי, ולא משמחה, אמרו, הלכה כבית שמאי. אמר להם, מה שמעתם? דוסה שמעתם או בן ארקינס שמעתם? אמרו לו, חיי רבי, סתם שמענו, בן ארקינס. אמר להם, אח קטן יש לי ובכור שטן, ויונתן שמו, והוא מתלמידי שמי. היזהרו שלא יקפח אתכם בהלכות, לפי שיש עמו 300 תשובות בצרת הבת שהיא מותרת. אבל מעיד אני עליי שמיים וארץ, שעל מדוכה זו ישב חגי הנביא, ואמר שלושה דברים. צרת הבת אסורה, עמון ומואב מעשרים מעשר אני בשביעית, זה הסיפור של רבי אלעזר הגדול, וחבריו ביום שמינו את רבי אלעזר בן עזריה לנשיא, ומקבלים גרים מן הקרדים והתרמודים ולא חושבים שום מבזירים. תנא, כשנכנסו, נכנסו בפתח אחד, כשיצאו, יצאו בשלושה פתחים. למה? כדי שהוא לא יפגוש, כדי שהוא לא יפגוש את כולם, כי אז הם יהיו צריכים להודות לו. רגע, אז עכשיו כתוב, הלאי, רגע, אז פגע בו ברבי עקיבא, אז הוא הקשה לו וטרץ לו. אמר לו, אתה הוא עקיבא, אמר לו יונתן בן ארקינס, אתה הוא עקיבא ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו, אשריך שזכית לשם ועדיין לא הגעת לרועי בקר. אמר לו רבי עקיבא, אפילו לא לרועי צאן. אז מה הלך פה לא ברור, אבל מה שכן ברור
שהם לא הצליחו לשכנע את יונתן בן ארקינס, ודוסה בן ארקינס אמר, תיזהרו שלא תפגשו אותו. אז אומר מוישה, איך זה יכול להיות? אם יש לו תשובות משכנעות שזאת ההלכה, איך הם יכולים להתחמק מזה? איך ייתכן שאנשים לא ירצו לשמוע את ההוכחות שיש למישהו שסובר שזאת ההלכה? משה פשן מביא את הדבר הזה ותמע על הסיפור הזה. הסיפור הזה הוא סיפור מאוד תבוע. אני אגיד בקיצור מה הפתרון לתמיהה לפי שיטתו של רב משה, והפתרון לתמיהה הוא שבאמת, אף על פי שיש המון קושיות לוגיות, השאלה היא לא שאלה באמת לוגית. זאת אומרת, השאלה של צרת הבת היא לא שאלה לוגית, אלא היא שאלה שיכול להיות שההחלטה לומר שצרת הבת אסורה, היא לא עניין, היא לא עניין של היגיון, אלא העדפת הדבר הזה על פני העדפת האיסור על פני היתר. איך זה הולך אנחנו עוד נדבר, אבל ההתחמקות מדעה סותרת, לא להקשיב אפילו לדעה הפוכה שמה ישכנעו אותך, זה דבר מאוד מעניין. זאת גמרא מאוד מעניינת. אפשר לומר כן ההפך מבבא בתרא קופלמת, שם רבא אמר, וואו, אם תהיה לכם פרחה עליי מצוין, אני אחזור בי. ופה הוא אומר, אל תפגשו אותו, כי הוא ישכנע אתכם הפוך. אז איך זה, איך הדבר הזה הולך? איך, מה אנחנו עושים בהתלבטות? אז זה אנחנו נראה בפעם הבאה. אבל בינתיים מה שראינו, זה הדבר שרבי משה פיינשטיין כתב, כוח ההוראה לא יוצר מציאות לוגית. אי אפשר להסיק מזה מסקנות ולומר, כיוון שפסקנו כך, אנחנו פוסקים בדבר אחר גם כן כך. כן. ואתה אומר שזה קשור, זה שזה לא יוצא את התקדים, זה קשור לסגנון של הלא מפוקח? נכון. אוקיי. טוב, אז כל טוב ולהתראות. להתראות. תודה רבה. תודה רבה. לא, לא טוב. להתראות, שלום, שלום.